עכשיו אנחנו נכין נקניק מסוג בלוני, נקניק שעובר אימולסיה, מה שעובר שאנחנו משתמשים במעבד מזון. נערבב את התבלינים טוב טוב פנימה. ברגע שאני רואה שכל התבלינים בפנים, אני מפסיק. עכשיו אנחנו נכניס אותו למקפיא, כדי שהבשר יהיה קר מאוד. ברגע שהבשר יהיה קר, אנחנו נחזור ונכניס אותו לתוך המעבד מזון. חזרנו, עבר 40 דקות בערך. עכשיו אנחנו בודקים עד חום את הבשר. אנחנו רוצים שהבשר יהיה פחות מ-12 מעלות, כמו שאנחנו אומרים 2 מעלות, אפילו פחות, וזה מצוין. ככל שהבשר יהיה יותר קר, נוכל לטחון אותו יותר זמן. אימולסיה נשברת ב-12 מעלות, אז אנחנו לא יכולים לעבור את ה-12 מעלות. בדרך כלל אני משתמש כשאני עושה נקניק כזה או נקניקיות, כמובן שזה בדיוק גם כן עובר אימולסיה, במג'ימיקס, הבא עם מג'ימיקס שהוא יכול לעשות חצי קילו, אולי 600 גרם בנגלה אחת. ויש לנו מכשיר חדש שקיבלנו פה, ואנחנו ננסה לעשות איתו קילו שלם. היתרון שלו זה שיש פה 4 להבות. אז עכשיו אנחנו נכניס את הבשר בפנים, התבלינים כמובן כבר בפנים, רק נצטרך להוסיף את הנוזלים. יש לי פה מי קרח, מים קרים מאוד מאוד, שהם יעזרו לנו לשמור על הקור של הבשר תוך כדי האימולסיה. כמובן להיזהר לא לחתוך את עצמכם בשלב הזה. אם אנחנו רוצים להכין נקניקיות, אז אחרי השלב הזה אנחנו היינו פשוט ממלאים אותם בתוך שרוולים. כיוון שהיום אנחנו עושים נקניק בולוניה, אז אפשר למלא אותו בשרוול עבה, אבל אנחנו היום נשתמש במכשיר שלנו, שאנחנו פשוט ממלאים אותו, ואנחנו נראה ממש את הכל. אז בואו נתחיל. זה היה בערך חצי דקה, אנחנו עדיין בסדר גמור, אנחנו ב-6-5 מעלות, אנחנו עדיין בחום נמוך, אפשר להמשיך לעבוד. מאוד מאוד חשוב לעבוד בשלב הזה עם התחום. אם הבשר מגיע מעל 12 מעלות, האימולסיה נשברת. מה המשמעות? שכאשר תתחילו לבשל, אם אנחנו עולים מעל 12, האימולסיה נשברת. כלומר, ברגע שנתחיל לבשל, הבשר, המים והשומן ייפרדו, יהיה לנו פשוט נוזלים מלמעלה, או אם אתם תולים אותו, פשוט יזלו החוצה, ויצא נקניק מאוד יבש ולא טעים. לכן מאוד חשוב לעבוד ככה. שוב עוד פעם, אנחנו עושים בין 30 שניות לדקה כל פעם, אנחנו בודקים את החום לראות אם אנחנו יכולים להמשיך. 8 מעלות, 7 מעלות, אנחנו עדיין בסדר. אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים שזה מתחיל לאט לאט להתאחד, זה עדיין לא אחיד לגמרי, עדיין אפשר לראות קצת נקודות לבנות. אז אנחנו נמשיך עוד. מרגישים את הריח של העשן שהכנסנו בפנים. אז אנחנו נעשה עכשיו עוד סיבוב. הגענו כבר ל10 מעלות, מפה אני כבר לא ימשיך. כמו שאתם רואים שאנחנו מסתכלים על הבשר, הבשר נראה אחיד, נראה טוב. רק מחר אפשר לבשל אותו, מכיוון שאני שמתי ניטריטים. כאשר שמים ניטריטים אסור לבשל באותו יום. 50% מהניטריטים נעלמים בתוך יום אחד. אז אי אפשר לבשל את זה היום. אם עושים בלי ניטריטים אפשר לבשל. אז הניטריטים נותנים לנו כמובן את הצבע היפה ואת הטעם הייחודי של הנקניק. מי שרוצה לוותר על זה כמובן אין שום בעיה. הניטריטים זה סוג של חומר משמר. הוא מאוד עוזר לנו שהנקניק יישמר טרי. פשוט ממלאים את הכלי עד הסוף. כמובן נמחץ אותו, ננסה כמה שפחות בועות אוויר בפנים. אוקיי, היתרון בכלי הזה, השקית כמובן פשוט עוזר שנוכל לשלוף בקלות. כמובן מי שלא ישים שקית, זה עדיין ישלף בקלות. בכל מקרה, היתרון הגדול של הכלי הזה, זה שהוא מגיע עם קפיץ. ניחים אותו, מהכלי מלמעלה, ואז הקפיץ דוחף כלפי מטה. וזה יוצר לחץ. פה מלמעלה יש חור שאפשר להכניס את המדחום תוך כדי הבישול, ואז אנחנו יודעים בדיוק מתי הבשר מוכן. זה עכשיו ייכנס למקרר, מחר נבשל אותו והוא יהיה מוכן. אוקיי, אז הבלוני עכשיו מוכן. אנחנו בישלנו אותו על 65 מעלות בסוביד, עד שהוא מגיע ל-60 מעלות ל-10 דקות או 12 דקות. הוא המשיך לעלות, אז עשינו טיפה פחות זמן. יש לוח זמנים בדיוק כמה צריך בשביל שהוא יהיה בטוח לאכילה ושהוא לא יהיה מסוכן. עכשיו אנחנו נפתח ונראה איך הוא נראה. אוקיי, ריח מדהים, הריח של העשן מגיע יפה. ניתן לו פריסה ונראה איך הוא נראה. פשוט מצוין, וואו, נראה מדהים, עבודה יפה. תראו, מבחינת המרקם הוא מחזיק יפה, הוא פשוט נקניק משובח. נטעם אותו עכשיו, נראה איך הוא יצא.
מדהים. וואו. בהצלחה.